שין חוף א' סעיף תסבוב, נקרא את דברי השולחון אורוך. חרדל שלשו מערב שבת, למחר יכול לערבו הן ביד, הן בכלי, ונותן לתוכו דבש, ולא יטרוף לערבו בכוח, כך גורס המשנברורי, אלא מערבו מעט מעט. המשנה מסביר שחרדל, הדרך ללוש אותו על ידי שמערבים וטורפים אותו בכוח. מכיוון שהדרך הטובה, מכיוון שהדרך ללוש חרדל זה על ידי שמערבים ולשים אותו בכוח, כתוב בשולחון אורוך שמותר בשבת ללוש חרדל בנחת, כי הוא משנה. הוא לא לש כדרך שרגילים ללוש בימות החול. הוא לא מערב ומגבל את החרדל במשקה בכוח, כפי איך שצריך לעשות בחרדל, אלא הוא מערב ומגבל אותו בנחת. מכיוון שהוא משנה, אין בזה איסור בשבת. ממילא ביאו דברי השולחון אורך כך, חרדל של שלשום מערב שבת. מביא המשתבר לא הכוונה שעולש את החרדל מערב שבת. עולש את החרדל בשבת, בנחת. מערב שבת הוא לא נילוש. כוונת השולחון אורך, חרדל שלשום מערב שבת, אף על פי שהחרדל, לא אף על פי אלא מדובר כאן, באופן שהחרדל נילוש קצת מערב שבת בלחות שלו עצמו. זה לא נחשב ללישה. החרדל, הוא מגיע לשבת במצב שהוא לא נילוש. ועל זה אומר השולחון האורוך, יכול לערבו בשבת, דהיינו יכול בשבת לערב בתוכו משקה וללוש אותו בשבת ממש, באופן שלא יטרוף לערבו בכוח, כמו שצריך ללוש את החרדל. אלא מה? מערבו מעט-מעט. כך מסביר המשנה ברורי. אבל אביר הלוכה תמא, איך יכול להיות דבר כזה? שעל ידי שינוי מועט כל כך, שהוא לא מערב בכוח אלא בנחת, יתירו גיבול גמור? לכן אביר הלוכה מסביר שלא מדובר כאן, מדובר כאן בחרדל שנילוש מערב שבת. כמו פשטות לשון השולחון אורוך, חרדל של השום מערב שבת. אלא שהוא עדיין מחוסר איזשהו תיקון, יוין בביור הלוכה, ועל זה כתוב שאת אותו תיקון שהוא חסר מותר להשלים בשבת. אבל ללוש חרדל בשבת, אומר הביור הלוכה, יהיה אסור. אבל ככה הביור הלוכה מסביר פשט, אבל למעשה משתבור לא נוקט ככה, משתבור מביא בשם הפרימי גודים, אני אקרא אולי את לשונו, יכול לערבו במים או ביין. ואפילו אם לא נתערב מים בחרדל קודם השבת. ונילוש החרדל רק מתמצית לחוטה. מה שהשולחון אורך אומר, חרדל של השום ערב שבת, הכוונה, לא הכוונה שהוא נילוש. הכוונה שהוא קצת התערב בלחות שלו עצמו. אבל הוא לא מוגדר כנילוש. ועל זה כתוב אפילו אוכי שורי עכשיו בשבת, לערב בא המשקה. דעל ידי נתינת המשקה לא יחושיב לישו. זה נלמד בסעיף הבא. ועוד התיר לערב בין ביד בין בכלי, אין גיבול בזה, משום דרך הגיבול בחרדל וכן בשחליים ושום שנלמד בסעיף הבא, הוא על ידי טריפה, דהיינו שמערב בכוח, וכאן הוא מערב בנחת. וזהו שסיים מערב מעט מעט, דהיינו בנחת. בסעיף הבא, השולחנוך ממשיך לעסוק באותו עניין שעסקנו בסעיף הזה. אבל לא בחדל אלא בשחליים. שחליים שדחן מערב שבת, הוא טחן אותם מערב שבת, למחר בשבת נותן יין וחומץ, ומגבל ולש את השחליים, ולא יטרוף לערב בכוח, אלא מערב בנחת. וכן שום שדחו מערב שבת, למחר נוטל פול וגריסים, ולא יטרוף לערב בכוח, אלא מעט מעט. על ידי שהוא מערב מעט מעט, הוא משנה מהדרך הרגילה, ולכן זה מותר. וכמו שהזכרתי קודם, הביאולוכים מסביר שמדובר כאן כאשר הוא לש כבר מערב שבת את החרדל, אלא שבשבת מותר להשלים את הלישה, מותר להוסיף איזה פרט בלישה, אבל על ידי השינוי של בנחת לא הותר. ויש שאומרים, זה לא יערב בכף אלא ביד. השינוי צריך להיות לא... צריך, צריך תוספת של שינוי. לא לערב בכף אלא לערב ביד. ויש אומרים, היש אומרים שנקרא מיד בעזרת השם, הם סוברים כדעת רבי, מה שהמשתבר הביא ל בסעיף קטן נ', שרבי סובר שנתינת המים בלבד כבר יש בה איסור. לא צריך לחכות עד שהוא יגבל וילוש. נתינת המים לתוך קמח, לתוך אפר, היא לבד, נתינת המים בלבד אסורה משום לש. ממילא לשיטתם, בכל מקרה אסור לתת מים בשבת לתוך החרדל, לשחליים ואפילו לתוך הקמח קלי שלמדנו ליל בסעיף י"ד כי נתינת המים בלבד אסורה מה זה יעזור מה שאחר כך הוא ישנה ולא ילוש בכוח אלא בנחת? מה זה יעזור שאחר כך הוא ישנה וילוש מעט מעט? השינוי שלמדנו בסעיף י"ד נתינת המים בלבד אסורה נתינת המים עצמה יש בה איסור לכן נתינת המים לשיטתם חייבת להיות מערב שבת. אם הוא נתן את המים בערב שבת והוא בא לערב וללוש בשבת, יעשה כפי השינויים שלמדנו. קמח קלי בסעיף י"ד מעט מעט, חרדל שום ושחליים בנחת, אבל נתינת המים היא אסורה, ונתינת המים לא יועיל לשינויים הללו. אין מה לשנות בהם את השינויים הללו. אז נתינת המים אסורה. נקרא בפנים. ויש אומרים שורי לערב משקה בחרדל דווקא שנתנו מבעוד יום אבל בשבת אסור לתת משקה בחרדל או בשום הקטושים משום לש. אומר המשתבור הכוי גם על שחליים וקמח קלי שנזכר ליל בסעיף י"ד ועתם דסביר אלו דמטינת המשקה גוף איזה הוא בכלל גיבול ומשום אוכי דווקא כשנתנו מבעוד יום מותר שאז מותר לגבל בשבת בשינוי, אבל נתינת המים אסורה בכל מקרה. בשיעור הבא נלמד בעזרת חמש איך אנחנו פוסקים. האם כמו השיטה הזאת או כמו השיטה הראשונה.